מה זאת אומרת המלך השתגע? מה הכוונה? אלוהים שזה אני, אתה, כולם. לא, אל תגדירי אותו כרגע. אלוהים כמופשט. כמופשט, השתגע. למה השתגע? כי הוא לא זוכר שהוא אלוהים. לא כתוב למה הוא השתגע. לא דבר על למה הוא השתגע. לא כתוב, ונדמה לו שהוא עבד. לא, זה במה הוא השתגע. איך הוא השתגע? אלוהים השתגע, מה קרה לו? נדמה לו שהוא עבד. מה זה עבד? עבד זה ישות מוגבלת, בדיוק. אתה אומר, אני מוגבל, אני לא יכול לנסוע מעל 100 קמ"ש, אני לא יכול לעוף באוויר, אני לא יכול לראות מה יש מאחורי הקיר. אתה בחוויה שלך מוגבל. אתה לא חווה שאתה אלוהים. בצדק. נכון, השתגעת, זה אני יודע. זה בדיוק מה שאני מסביר. איזה צדק אתה מתכוון. אתה עכשיו מאחורי הקיר, אני לא יכול לראות. נכון, אלוהים השתגע, הוא לא מבין שהוא עושה את מה שקורה מאחורי הקיר. הוא השתגע, מה זאת אומרת, אתה לא יכול לראות מאחורי הקיר. אני שם לב אבל שהרבה פעמים, נגיד, אומרים הוא השתגע, נותנים את זה איזה סוג של אקסיומה, גם בכיתה רבי נחמן, נגיד, זה איזה אקסיומה כזו, לא הולכים מ... לפני. כן. כמו שהוא אומר, מזרק דיבור מפיל. הוא לא אומר למה. בדיוק, ובכל ה... נכון, הוא לא מסביר. אין מה לעשות שם. תקשיב, מה כתוב פה? המלך השתגע באמת, נכון? אז זה אומר באמת. מעורר שזה. כאילו, אל תהיה בטוח שהוא באמת השתגע, רק בשביל המחשה... מסבירים לך שאתה כאלוהים השתגעת? אתה כאלוהים, אתה תבין למה השתגעת. שתהיה, תבין, לא בטוח שתבין למה השתגעת. אולי תבין שלא השתגעת. אולי לא השתגעת. מה? זאת אומרת, כשאתה תהיה במקום ההוא, אולי תבין למה בכלל כל המסלול הזה. אני אומר יותר מזה. האלוהים שהשתגע זה בדימוי שלנו. אבל בן אדם לצורך המחשה, אומר, תמחיש לי. זה לא, תקשיב, אתה אלוהים, אתה השתגעת, אבל נדמה לך שאתה לא אלוהים. אתה נדמה לך שאתה לא יכול לראות מה קורה מאחורי הקיר, אבל עכשיו אתה רואה מה קורה מאחורי הקיר. זאת אומרת, אבל לא רואה. אתה משוגע, אתה לא מבין שאתה רואה. אז אני אגיד לך, מה זאת אומרת? כן, אבל אתה משוגע. אתה מבין? עכשיו, אבל מה שהדגשתי פה באמת, זה כאילו שבן אדם לא יהיה בטוח שבאמת אלוהים משתגע. כי לא הכל מסתכם בזה שאלוהים משתגע. מה זה משתגע? ואם הוא משתגע, איך הוא משתגע? ולמה הוא משתגע? ומה גרם לו להשתגע? ואיך נוצר האופציה שהוא ישתגע? זה, יש בזה שאלות, זה לא מסתכם באלוהים משתגע. נגיד...